שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחת ההוכחות במרכאות לזה שיש בורא לעולם, וההוכחה מתייחסת בעצם לנושא הזה שהעולם שלנו הוא עולם מופלא ועולם מסודר ועולם מדהים, איזה עולם יפה ומרגש, ובעצם זאת ההוכחה שיש בורא לעולם. מה ההוכחה? אם העולם מסודר בצורה כל כך חכמה, כנראה שיש מישהו שחכם יותר שסידר את העולם. עכשיו נניח לצורך הדיון שבאמת אם העולם מסודר זה באמת אינדיקציה לכך שמישהו באמת סידר את העולם. עכשיו השאלה הנשאלת היא בעצם היא שאלה אחרת. השאלה הנשאלת היא האם בעצם העולם שלנו כל כך מסודר? זאת אומרת, גם אם נגיד נסכים שאם העולם מסודר זה אומר בעצם שיש מסדר, וגם אם בעצם נתחמק מהשאלה המתבקשת, זה מי בעצם סידר את המוח של המסדר? כי אם העולם שלנו מסודר, וזה בהכרח אומר שיש מסדר, אז מי סידר את המחשבה של אלוהים? כי המחשבה של אלוהים היא עוד יותר מתוחכמת, אז מי ברא אותה? וכי יכול להיות שכל המחשבה של אלוהים תמיד הייתה קיימת? לא יכול להיות, לא הגיוני. אולי מישהו אחר ברא אותו, וכו' וכו'. אבל לא ניכנס לזה עכשיו. עכשיו בעצם הנושא הוא, האם בעצם העולם שלנו מסודר? כן או לא? אז ישר קופצים החוכמולוגים, אומרים, מה זאת אומרת? העולם שלנו עולם מסודר, תראה. השמש זורחת ככה, המערכת העין הולכת ככה, וכל מיני, אתם מביאים לך דוגמאות, וכו' וכו' וכו'. אבל עכשיו נשאל שאלה פשוטה. נניח שהיינו עומדים מול ערימת גרוטאות. סתם בן אדם הולך ברחוב, רואה ערימת גרוטאות. האם הוא היה מעלה על דעתו שמישהו סידר את הרי שיש מסדר לערימת הגרוטאות הזאת? תשובה, לא. למה שהוא יעלה על דעתו שמישהו סידר את ערימת הגרוטאות הזאת? הרי הערימה לא מסודרת. אנחנו לא מחפשים מסדר אם אין ערימה מסודרת. ועכשיו נשאל את השאלה הבאה. נגיד לדוגמה שבן אדם ילך למוזיאון ויראה שם איזה קשקוש. תלוי על הקיר, יש קיר על הקיר, תלוי איזה קשקוש. ואז מה עושה הבן אדם? מה שואל הבן אדם? הבן אדם שואל, מי קשקש את הקשקוש הזה? אז אומרים לו, אתה יודע, את הקשקוש הזה קשקש, הצייר, המפורסם, שם כלשהו. עכשיו, מה בעצם אנחנו מבינים מכאן? מה ההבדל בין אותו קשקוש שהבן אדם רואה בה, סתם קשקוש, מריחה של צבעים מדהימה, כביכול במרכאות, לבין הרימת הפסולת שאדם רואה ברחוב? מה ההבדל? ההבדל הוא שאת ערימת הפסולת ברחוב האדם לא מבין מה התחכום שיש בה, ומאחר שהאדם לא מבין את התחכום שיש בה, אז הוא אומר, לא הגיוני שמישהו סידר את זה, לא צריך שמישהו יסדר את זה, כנראה שזה נפל ומעצמו נהיה סדר, מעצמו נהיה רימת פסולת. אבל כאשר האדם הולך במוזיאון, אז גם כאשר הוא רואה קשקוש על קיר, אז הוא אומר, את הקשקוש הזה, כנראה שמישהו קשקש אותו, וכנראה שיש בו איזו מחשבה מאוד מתוחכמת. מה בעצם זה אומר? זה אומר שהמחשבה שהאדם חושב שדבר אחד מסודר ודבר אחר לא מסודר, זה דבר סובייקטיבי ואישי בלבד של האדם. מה הכוונה? הכוונה היא שמצד האמת, כאשר האדם הולך ברחוב ורואה ערימת פסולת, הוא גם צריך לשאול את עצמו, מי ברא את ערימת הפסולת הזאת? ואז יבוא החוכמולוג ויגיד, רגע, מה זאת אומרת? אבל ערימת הפסולת הזאת לא מסודרת. אז נגיד לו, זה שאתה לא מבין את החוכמה הנפלאה והמופלאה שיש בערימת הפסולת, זה לא אומר שהיא לא מסודרת. ולהפך, אז יש לנו את הצד ההפוך. הרבה פעמים יכול להיות מצב שבמקרה יצא איזה משהו מסוים, והאדם בטוח שהדבר הזה מסודר עם חוכמה נפלאה ועם חוכמה מופלאה, הדבר הזה בכלל לא מסודר, הדבר הזה לא קרה לגמרי, כבר עשו הרבה מחקרים. לא מחקרים, נגיד ניקח את הנושא של הציורים, שגם קופים או פילים, סתם זרקו, או ילד סתם זרק צבע על הנייר, וגם יצא ציור שנראה מדהים, כאילו איזה מישהו מתוחכם, צייר כאן איזה משהו מאוד, מאוד מדהים. אז מה האמת? האם הציור הזה הוא מתוחכם או לא מתוחכם? מה האמת? השאלה היא זה איך אתה מתייחס לדבר. מה שאני בעצם בא לומר, לא יצויר שכאשר נגיד אנחנו הולכים ליד ערימת פסולת ואנחנו אומרים ערימת פסולת הזאת היא לא מסודרת, אין בה סדר, אין בה חוכמה, אז אנחנו הולכים ליד איזה מחשב ואומרים, אתה יודע, המחשב הזה הוא מסודר, יש בו חוכמה. מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שהמנגנון השכלי של הבן אדם דפוק. למה המנגנון השכלי של הבן אדם דפוק? יש פה כמה אפשרויות.
אם היה לאדם שכל אמיתי, מה שהיה קורה זה או ששתי המערכות היו נראות לו מסודרות, או ששתי המערכות היו נראות לו לא מסודרות. אבל כאשר הוא אומר זה מסודר וזה לא מסודר, זה בעצם אומר שהשכל של האדם לא מספיק גדול להבין את השכל של שני הדברים. מה הכוונה? נניח שהיה לאדם שכל גדול פי טריליון מהשכל שיש לבני האדם היום, והוא היה רואה מולו מחשב. איך הוא היה מתייחס לשכל של מחשב? הוא אומר, עזוב, זה השכל הזה פשוט, השכל הזה הוא מתוחכם בדיוק כמו לזרוק ערימת פסולת ברחוב. זאת אומרת, שככל שהשכל שלך יותר גדול, ככה תחכום שכלי פחות מרגש אותך. זאת אומרת, שאם היה לך שכל גדול, גדול, גדול מאוד, אז כל התחכום של כל כדור הארץ, אני רואה בעיניך, עזוב, זה בכלל דבר אקראי, זה בכלל אין בזה שום תחכום, זה לא מעניין אף אחד. אלא מה? בגלל שלאדם אין מספיק שכל, לכן נדמה לו, תראה איזה עולם יפה, תראה איזה עולם מתוחכם. לא, זה לא עולם מתוחכם, זה עולם טיפשי. רק אתה טיפש, ולכן אתה חושב שהעולם מתוחכם, כי מה לך, שכל אמיתי, גדול באמת, היית אומר, זה תחכום, איזה תחכום יש פה? מה התחכום בכלל שיש פה? אז זאת אומרת, מה שבעצם באתי לומר, שכאשר אם היה לאדם שכל אמיתי, הוא לא היה עושה הפרדה ואומר, לזה יש תחכום, לזה אין תחכום. זה דבר ראשון. דבר שני שצריך לשים לב, זה שהאדם רואה דברים לא מסודרים בעולם, זה לא אומר בהכרח שהם לא, שאין להם מסדר, כי מאוד יכול להיות שאותה רמת פסולת היא בנויה בצורה מאוד מתוחכמת, ורק אתה לא מבין את התחכום שבה. ולכן, כל הרעיון הזה שמנסים להגיד, תראה הנה זה מתוחכם, מי ברא אותו, זה שטות. למה זה שטות? כי כל התפיסה של מה זה מתוחכם ומה זה לא מתוחכם, התפיסה הזאת עקומה, וגם יכול להיות הפוך. יכול להיות מצב שמשהו יראה בעיניך מאוד מתוחכם, הוא בכלל לא מתוחכם, זה רק בעיניך נדמה מאוד מתוחכם. ועכשיו אני אתן עוד נקודה, ככה שבעצם בשורה התחתונה מה שהבנו, שכל התפיסה הזאת שבן אדם אומר לעצמו, תקשיב, זה יצירה חכמה, זה לא יכול להיות שזה נהיה משום דבר. הרי מה הרבנים הטיפשים אומרים? אומרים, תקשיב, אם הדיו נשפך על הרצפה, האם יכול להיות שיצא ממנו ספר? לא, לא יכול להיות שיצא ממנו ספר. מה יצא ממנו? יצא ממנו כתם דיו על הרצפה. רגע, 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 מי החליט שכתם דיו על הרצפה, שהצורה שבה הוא נופל היא פחות מתוחכמת מספר? מי החליט? אז הרב אומר, מה זאת אומרת? אבל ספר זה דבר בעל משמעות, שיש לו הרבה משמעות, אבל כתם דיו על הרצפה זה חסר משמעות, כן? זה אומר שהרב הזה הוא טיפש. למה הרב הזה הוא טיפש? כי זה שאתה לא מבין את המשמעות שיש בכתם הדיו, ואתה לא מבין איך כל פיפס, כל מילימטר, כל דבר יש לו משמעות, זה לא אומר שאין לזה משמעות. אדרבה, אני אומר שהכתם דיו יש לו משמעות כל כך עמוקה שאתה לא מבין אותו בכלל. הרבה יותר מסתבר שדיו ישבח וימציא ספר שזה אין לזה הרבה משמעות, כי לרוב הספרים בינינו אין משמעות, מאשר שישפך כתם דיו שתהיה לו משמעות כל כך עמוקה וכל כך מופלאה שאנחנו לא אפילו לא נסיק אותה בכלל. מה שפה עשיתי בעצם הפכתי את הפסיכולוגיה. עשינו כאילו את הלוגיקה בצורה הפוכה. עכשיו אני אומר את האמת לגבי מה בעצם קורה כלגבי יש סדר, אין סדר, הכל אקראי, הכל מסודר, הכל מתוכנן. נסור מאוד פשוט. הדבר הנוסף שהרבנים שוכחים, הדבר הנוסף שהם שוכחים, זה שהמקום שלנו, מרחב המקום, הוא אינסופי. הדבר נוסף שהם שוכחים, שכמות הזמן שהעולם קיים היא אינסופית. כאשר אני אומר כמות זמן אינסופית ומקום אינסופי, אני מתכוון לומר שגם אם נאמר שהיה מפץ גדול, עדיין המפץ הגדול התרחש בתוך מקום אחר, גדול יותר, וזמן אחר גדול יותר, גם אם זה לא הזמן במקום שלנו. ומה זה בעצם אומר? כאשר יש לנו זמן אינסופי, ויש לנו מקום אינסופי, ויש לנו מציאות עם פוטנציאל אינסופי, אז נגיד, ניקח לדוגמה את סך כל פוטנציאל המציאות, ניקח את סך כל האפשרויות האפשריות של המציאות, ונציב אותם אחת ליד השנייה. ניקח את כל האפשרויות, ניקח את כל המציאות, מה שנקרא סופרפוזיציה, ניקח את כל האפשרויות האפשריות, ונפרוס אותם על פני כל מרחב המקום ועל פני כל ציר הזמן. מה ההיגיון אומר? ההיגיון אומר שאם אחר כך בן אדם מסתכל בעין, לכל יחידת מקום וזמן שאליה הוא מסתכל, הוא ימצא בה סדר. הוא גם ימצא בסדר, והוא גם ימצא בה חוסר סדר. למה גם וגם? כי הדברים שחוזרים על עצמם באותו טווח מקום ובאותו טווח זמן, האדם אומר, רגע, יש פה תחכום, יש פה סדר, יש פה מסדר וכו' וכו'.
והדברים שלא חוזרים על עצמם, האדם אומר, רגע, זה לא, זה לא מסודר, זה אקראי. אבל האם באמת אותם דברים שהאדם חושב שהם מסודרים, האם הם באמת מסודרים או לא מסודרים? אם עכשיו ניקח באופן אקראי את כל האפשרויות האפשריות של כל המספרים, נגיד, של כל המספרים, ונעשה מספר אחד באורך אינסופי, ב-100% שבמהלך האינסופי של המספרים יצא לנו גם כן רצף של 1, 2, 3, 4, 5, 6 עד 100. מה הגיוני שיצא לנו מ-1 עד 100? כן, הגיוני שיצא לך מ-1 עד 100. אם יש לך אינסוף אפשרויות, אז אחת מהאפשרויות היא שיצא לך מספר רצוף מ-1 עד 100. מה הגיון שיזרקו מקוביה ויצא מ-1 עד 100? הגיוני, כאשר יש אינסוף אפשרויות באינסוף מקומות, הכל אפשרי. מה שאני בעצם בא לומר, זה שכל מה שנראה לאדם כמסודר, סיבה, תוצאה, מסובב, לכל דבר יש סיבה, ואם כן יש סיבה ראשונה, וכל שאר הסיפורים האלה, זה לא יותר מאשר אשליה. כי מצד האמת, עוד פעם, המקום הוא אינסופי. ומאוד יכול להיות שהעולם המסודר והנפלא שלנו, אם אותו רבי לדוגמה היה גר בגלקסיה אחרת, הוא אומר, עזוב, העולם הזה בכלל לא מסודר, העולם הזה מבולגן לגמרי. למה? כי יכול להיות שבמרחק של כמה שנות אור מאיתנו, שם המערכת פועלת בצורה אקראית לגמרי. ובמקום אחר יש מערכת אקראית לגמרי, ובמקום אחר יש מערכת אקראית לגמרי. ואחת מכל הצורות האקראיות, זאת הצורה שלנו. יש אינסוף אפשרויות לאיך העולם יכול להתנהל, ואנחנו אחת מהאפשרויות אינסופיות. אז האם באמת זה אומר שהעולם שלנו מסודר? מה שאני בעצם בא לומר בשורה התחתונה, שהמחשבה שאומרת, תקשיב, העולם מסודר, יש מסדר, אז אמרתי, גם אם נאמר שאם העולם מסודר יש מסדר, שכמובן אחר כך לא מבינים מה שצריך לשאול, רגע, אבל מי סידר את הסדר של המסדר, שזה כבר נושא אחר, אבל כל המחשבה הזאת שאומרת, תקשיב, העולם מסודר, איך הגעת בכלל למסקנה שהוא מסודר? איך בכלל הגעת למסקנה שהעולם מתוחכם? כך מקום אינסופי, כך זמן אינסופי, כך יצח כל האפשרויות, תפרוס אותם על כל המקום, על כל הזמן, ובצורה אקראית לגמרי, אקראית, ובוודאות של 100%, שיצא לך כדור הארץ כמו שלנו, עם החוקיות כמו שלנו, לכל כמו שלנו. למה? כי בתוך פוטנציאל אינסופי, בתוך זמן אינסופי, בתוך מקום אינסופי, הכל בכל מקרה אמור לצאת. האם העולם יותר מסודר מאשר לא מסודר? האם העולם יותר לא מסודר מאשר מסודר? לא. כי אם הכל, כי אם כל האפשרויות קיימות כל הזמן, בכל מקום, וניקח את כל הזמנים, את כל המקומות, אז זה אומר בעצם שבצורה שווה כמות הדברים המסודרים וכמות הלא מסודרים שניהם שווים. עכשיו נעשה דבר הפוך. מה אומר הרב? הרב אומר, תקשיב, אם העולם מסודר, כנראה שיש מסדר. אז אנחנו נעשה הפוך. אם יש בעולם דברים לא מסודרים, זה אומר שאין מסדר. הרי לא כל העולם מסודר. הרי יש דברים לא מסודרים, נכון? אז מה זה אומר? שמכך שיש בעולם דברים לא מסודרים, זה אומר שהעולם ללא מסדר? אז מה רב יגיד? רב יגיד, לא, אתה לא מבין את הסדר שיש שם. אם אתה לא מבין את הסדר שיש שם, אז למה אתה בכלל חושב שפה מסודר? זה הכל אחד. אולי גם הקטן דיו הוא, אם בעיניך גם הדברים הלא מסודרים הם בכלל מסודרים, כי הרי יש הרי מסדר, אם נאמר שיש מסדר, זה אומר שגם הדברים האקראיים הם בעצם מסודרים. אז אם המסודרים, אם אתה בעצם אומר, אז למה אנחנו לא מבינים אותם? כי השכל שלנו לא מספיק מבין אותם. אז אם השכל שלנו לא מספיק מבין אותם, אלא אנחנו חוזרים לטיעון הראשון שאומר שכמו שבאופן אקראי יכול לצאת כתם דיו, ככה גם יכול לצאת ספר, ואין הבדל ביניהם. למה אין הבדל ביניהם? כי הכתם דיו הוא מסודר לא פחות מאשר, אם בסוף יש מסדר, זאת אומרת שגם הכתם דיו מסודר, בחוכמה נפלאה ומופלאה, רק שהיא כל כך עמוקה שאנחנו לא מבינים אותה בכלל. אז עכשיו של רגע, איך יכול להיות שאני לוקח דיו ושופך אותו ויוצא כזה סדר נפלא ומופלא שאנחנו אפילו לא מבינים אותו? עובדה שיוצא. בשורה התחתונה, התפיסה המעוותת שאומרת שהעולם מסודר ומכך מסיקים שיש מסדר וכו' וכו', היא רק בגלל חוסר הבנת האדם את המציאות. אז שלא יעבדו עליכם, תודה.